Alan Kulam, Bruchim Aba'im. This is Chevy from Simply Talk Hebrew. So I have very exciting news. People asked to put double subtitles in English and in Hebrew, and I was very reluctant to do it because I know many people don't want to see the English. They actually want to focus only on the Hebrew. But on the other hand, for some people, it's very helpful. So I didn't know what to do, and now I thought about a solution. So as you will see in this video, the Hebrew is embedded, and I put it like a little bit high up, so it's completely embedded in the video, and I made sure that it's always only one line. And then for the English, you could either turn it on or turn it off by using the CC button in the right bottom of this video. How cool is that? I'm so proud of it, and I'm very excited. Yalla, מתחילים. אם אתה בא לישראל, או שאולי אתה מבקר בישראל, אתה יודע שיש פה היסטוריה כל כך משוגעת. כל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו דורכים, we step, אנחנו דורכים על היסטוריה. ואחד הדברים הכי מיוחדים זה למצוא חיות, אוקיי? חיות מיוחדות שהן נמצאות פה הרבה מאוד שנים. ואנחנו יכולים לחשוב, וואו, בזמן של התנ"ך, the Bible, בזמן של התנ"ך אנשים היו עם החיות האלו. אז לפני הרבה שנים בארץ ישראל הייתה חיה אחת יפהפייה ומאוד מיוחדת. לחיה הזאת קוראים יחמור. זה fallow deer באנגלית. באירופה יש יחמור אירופאי, אבל לנו היה יחמור פרסי, Persian. החיה הזאת היא כל כך חשובה שהיא כבר נמצאת בתנ"ך in the Bible. אז קודם כל היא ברשימה, the list ברשימה של החיות הכשרות, וגם כתוב ששלמה המלך היה אוכל יחמור. למה היחמור כל כך מיוחדת? היא הייתה חיה מאוד עדינה, very gentle, אוקיי? לא משנה מה אתה עושה ליחמור, אפילו אם פוגעים, if you harm, אפילו אם פוגעים ביחמור, היא לא עושה כלום. היא חיה מאוד מאוד מהירה, היא רצה במהירות של מכונית, אוקיי? היא רצה כל כך מהר, אולי 65 או 70 קילומטר לשעה. זה בערך 40 מייל, אוקיי? או 43 מייל לשעה, אוקיי? מאוד מאוד מהירה. והדבר שאני הכי אוהבת ביחמור זה שהיא הייתה חיה חופשית, free animal. מאוד מאוד קשה לאלף to tame, לאלף יחמורים. היא אוהבת להיות בטבע. אבל כל זה היה בהיסטוריה. עם השנים ההיסטוריה עושה מה שההיסטוריה עושה. אנשים עושים מה שאנשים עושים. אנשים אוכלים את היחמור, אנשים רוצים את הקרניים, the horns של היחמור, ויש בעיה של מדבר והרבה בעיות, והיחמור האחרון שראו פה באזור in the region היה ב-1922, ומאז לא ראו יותר יחמורים. וכולנו חשבנו, כולנו לא אני, אבל כל האנשים אז חשבו שהיחמורים נכחדו, got extinct. אבל, בשנה 1956, פתאום גילו באיראן עדר, עדר של יחמורים פרסים, אוקיי? אבל זה היה באיראן, לא פה. זה היה 25 יחמורים, וזה היה ממש ממש מרגש, כי אנשים חשבו שאין יותר יחמורים. אז לקחו כמה יחמורים לשים אותם בגן חיות בגרמניה, וגם בטח כמובן השאה לקח כמה יחמורים לבית שלו, והיה לו בגן חיות מאוד גדול לשאה. אז פה בישראל הסתכלו ואמרו, אנחנו גם רוצים יחמורים, אנחנו רוצים להחזיר את היחמורים. אז ב-1975 הם התחילו לדבר עם אח של השאה, ורצו לבקש ממנו לקבל שתי זוגות של יחמורים. ודיברו, והיה מאוד קשה לדבר, וסוף סוף השאה
אח של השאה בא לישראל. למה הוא בא לישראל? כי הוא רצה למצוא בישראל גם חיה animal. מה הוא רצה? יש להם, הם אוהבים חיות, השאה היה לו גן חיות אוסף, collection, אוסף של חיות, אז הוא חיפש יעל, יעל זה כמו goat, הוא חיפש יעל עם קרניים מאוד גדולות בשביל האוסף, ה-collection של השאה. אז הם מחפשים, they search, והם לא מוצאים. ובסוף הם הלכו למקום מיוחד שיש בו הרבה חיות, איזה nature reserve שיש לנו פה בישראל, ושם הם מצאו את היעל הזקן הזה, היעל עם קרניים מאוד גדולות בשביל השאה. אבל הם לא יכולים לקחת את החיה, אז הם התחילו לדבר עם מישהו שקוראים לו אברהם יפה, והם אמרו, זה כל כך מצחיק, הם אמרו, אנחנו רוצים לתת לך 2 מרצדסים, אוקיי? 2 מכוניות מרצדס, ואתה תיתן לנו את היעל, the goat. ואברהם יפה אמר, לא, אני לא רוצה מרצדס, ואני לא רוצה 2 מרצדסים, מה הוא עושה עם 2 מרצדסים? השנה 1975, אוקיי? הוא אומר, אני לא רוצה מרצדס, אני רוצה יחמורים. אני רוצה 2 יחמורים מהגן חיות של השאה. והאח של השאה אמר, אוקיי, אז הוא קיבל את היעל, והוא נסע בחזרה לאיראן. וזהו, לא שמעו ממנו. הם מתקשרים, הוא לא עונה. הם מתקשרים עוד פעם, הוא לא עונה. אי אפשר לדבר עם האח של השאה. הוא לקח את היעל ולא הביא את היחמורים. אוקיי, אחרי שנה, ב-1976, הביאו לישראל 2 זוגות, couples, מגרמניה, מהגן חיות, ושמו את זה פה בתל אביב, בגן חיות של תל אביב. ואז, ב-1978, אני לא יודעת אם אתם יודעים היסטוריה, 1978 זה הזמן של המהפכה, the revolution, המהפכה האיראנית. אח של השאה מתקשר, והוא אומר, תבואו עכשיו, בואו לקחת את היחמורים. אז הוא זכר, עברו 3 שנים. אז אברהם יפה, הוא המנהל של הסנקטוארי, הוא אמר, וואו, סוף סוף, אנחנו יכולים ללכת לקחת את היחמורים. אז הוא שלח עובד הולנדי, שקוראים לו מייק ון חרבנברוק, משהו כזה. אז עובד הולנדי מישראל, שהוא ילך לטהרן. והעובד ההולנדי נוסע לטהרן, וכשהוא מגיע לטהרן, אין שאה. אין אח של שאה ואין אף אחד, כולם ברחו. הוא הולך למלון, וכשהוא מגיע למלון הוא מקבל טלפון מישראל, אומרים, לך בחזרה לישראל עכשיו, יש טיסה אחרונה, a last flight, טיסה אחרונה לישראל, בסדר? כי הישראלים עוזבים את איראן. הייתה שם שגרירות, an embassy, היו הרבה ישראלים באיראן, אבל צריך לעזוב ממש מהר. אז הוא ממש עצוב, והוא לוקח את כל הדברים שלו, והוא אומר, אולי בדרך למטוס, אני רוצה לבדוק, אולי אני יכול לקחת את היחמורים. והוא מבקש מהנהג לעבור ליד השמורה, the wild reserve של השאה. והוא מסתכל והוא רואה שם 4 נקבות females, 4 נקבות של יחמורים. ומהר מאוד, בדרך, כשהוא בורח, runs away, בורח, escapes מאיראן עם המהפכה האיראנית, הוא לוקח מהר מאוד 4 יחמורים, ושם אותם על המטוס האחרון מאיראן לישראל. ועד היום אין לנו טיסה חזרה מאיראן לישראל ומישראל לאיראן. הלוואי אינשאללה שיש שלום וקרוב ונוכל לבוא לאיראן ושהם יבואו אלינו. אבל בטיסה האחרונה מאיראן לישראל היה 4 יחמורים.
אז מה שהיה כבר בישראל היו 2 זכרים, מיילס, ועכשיו היה 4 נקבות, ולאט לאט התחילו להיות משפחות. ובשנה 1995 כבר היו יותר מ-150 יחמורים בישראל, והם החליטו לאט לאט להחזיר את היחמורים לטבע. ובאמת עכשיו, כל חצי שנה הם שמים בטבע בערך 10 או 15 יחמורים. והיום בטבע יש יותר מ-100 יחמורים שגרים בטבע, וזה בכל העולם זה העדר, the herd, העדר הכי גדול של יחמור פרסי שחי בטבע. והמבצע הזה, this operation, המבצע הזה להחזיר את היחמורים לטבע, הוא ממשיך עד היום, ואפילו יש וידאו ביוטיוב, אני אשים אותו למטה, כי הוא ממש מרגש, שאפשר לראות, זה מ-2023, ששמים את היחמורים בחזרה בטבע. ועכשיו בערך חושבים שבכל ישראל יש 500 יחמורים, כן ירבו, they should be more and more of them. תודה רבה לכם, זה היה היום פודקאסט קצת אחר, רק סיפור אחד ארוך שאני מאוד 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 אוהבת על ההיסטוריה של היחמור בארץ ישראל, שיהיה לכולנו חדשות טובות, בשורות טובות, שיחזרו החטופים, the hostages, שיחזרו החטופים בשלום, ושלום לנו ולכל העולם.